אחרי שנים של עימות בין ישראל לבין טורקיה, ארדואן אומר, שימו לב לציטוט, איך זה הולך? הציטוט אומר, נרמו ליחסים קרוב מאי פעם, וזה הולך לקרות בקרוב, והוא חשוב לנו. זה ארדואן אומר בטורקיה למשלחת של רבנים שהגיע אליו. הרב מנדי חיטריק, האחראי לביקור הזה, מייסד ארגון ועידת הרבנים במדינות האסלאם. וואו! What a headline, כמו שאומרים אצלנו. What a headline. איזו כותרת. באמת, אתמול היינו בביקור אצל נשיא טורקיה, שקיבל אותנו במאור פנים, ישב איתנו למעלה משעתיים, וכיבד אותנו בצורה יוצאת מן הכלל, היה חם, לבבי, דיבר בחריפות רבה נגד תופעות של אנטישמיות, הוא אמר שהוא יילחם באנטישמיות כמו שהוא נלחם באסלאמופוביה. הוא אמר, חזר שוב ואמר שהכחשת השואה זה פשע נגד האנושות ונגד החוק בטורקיה. הרב חיטריק, תכניס אותנו רגע למאחורי הקלעים. איך בכלל המפגש הזה קורה? כי מה שאנחנו שומעים בשנים האחרונות מהכיוון של ארדואן, הוא נשמע שונה לגמרי. אנחנו קבוצה של רבנים, של איחוד הרבנים במדינות האסלאם, שאנחנו מאגדים רבנים ב-14 מדינות. 14 מדינות, אתה אומר. ב-14 מדינות, מכל רחבי העולם האסלאמי, מצפון אפריקה וממדינות המפרץ ומאסיה, כמובן טורקיה ואירופה ואלבניה, קוסובו, 14 מדינות שבהם חיים יהודים וחיים רבנים שגרים במקום. והתאספנו כולנו באיסטנבול לדון בבעיות השעה, לדון איך אנחנו יכולים לעזור אחד לשני, ואיך גם יכולים להביא לידיעת העולם שיש חיים יהודיים במדינות האסלאם. כי העובדה שיש יהודים שחיים במדינות האסלאם, זו הדרך הטובה ביותר להראות. אבל רגע, אבל שנייה, בוא נתקדם רגע, צד הרב חיטריק, בוא נתקדם רגע, בוא נתקדם לשוסים, מה שנקרא. קודם כל שתי שאלות. האחת, אתה עומד מול האדם הזה שמדווחים עליו שהוא לא במיטבו, וגם רואים אותו קצת מחופף בתמונות, אבל איך אתה מתרשמת מבחינת הצלילות, מבחינת העוצמות, מבחינת הכוח שיש במותניו או שאין במותניו? זה קודם כל. והדבר השני, מתי מגיעה הכותרת הזאת על היחסים עם ישראל? הוא אומר, אנחנו רוצים, זה בקרוב יקרה, תהיה נורמליזציה. או הרגעת הרוחות, או מה שזה לא יהיה. אני אספר לכם דבר מדהים שקרה. כמה מהרבנים, הרב הראשי של איראן היה, הרב הראשי של קזחסטן, הרב הראשי של רוסיה, כאורח הכבוד, מר עקיב גיללוב, יושב ראש היהודים, הקונגרס היהודי העולמי של היהודים ההרריים, וגם דיבר הרב של צפון קפריסין. והרב של צפון קפריסין פנה לנשיא, אולי אנחנו צריכים שטח לבניית בית כנסת, אולי תוכל לתת, להשפיע, לעזור לנו בניית בית כנסת. במקום, הרים נשיא ארדואן טלפון לנשיא צפון קפריסין, ואמר לו, אנחנו צריכים שטח לבניית בית כנסת. לא ייתכן שיושב הרב הראשי לצפון קפריסין אצלי בשולחן, ואין לו בית כנסת. מה אתה אומר? אוקיי, אבל זה, מתי ישראל עולה? זה מדהים, מדהים, אבל מתי ישראל מגיע? בוא, סלח לי שאני לוקח אותך חזרה לעניין הזה. מתי הוא אומר שחשובה, היחסים עם ישראל חשובים לנו, ואנחנו, איך הולך הציטוט המדויק? זה יקרה בקרוב, היחסים, נרמו ליחסים עם ישראל, זה יקרה בקרוב. מתי הוא אומר את זה? בנאום הפתיחה שלו, שהוא דיבר על היחסים, ואתם מראים עכשיו תמונות שהתפללנו תפילת ערבית בתוך ארמון הנשיאות, בנאום הפתיחה שלו, שהוא פנה לרבנים, הוא דיבר על יחסים בין יהודים למוסלמים, יחסי הקהילה היהודית שהשפיעה רבות על המדינה הטורקית, ואז הוא גם אמר שהיחסים שלנו עם אזרחי ישראל והיחסי הכלכלה הם רק גדלים והולכים, יחסי התיירות מתקדמים ומתחזקים וברמה הגבוהה ביותר שהייתה אי פעם. גם היחסים הדיפלומטיים, שהוא אמר, אתם רבנים, אתם מתעסקים בעניינים של דת, אבל בכל אופן, גם היחסים הדיפלומטיים, דרך הקשר הבין דתי, יכולים להתרחב, והוא גם אמר שהוא דיבר עם, חזר על זה שהוא דיבר עם הנשיא הרצוג, הוא דיבר על כך שהוא דיבר עם ראש הממשלה בנט, והוא גם אמר, אתם הרבנים יכולים להיות הקשר לחיזוק היחסים, ואנחנו באמת, ואני מתקדם, אנחנו מתקדמים לכיוון יחסים חמים וטובים יותר עם ישראל. כמובן, קשר בין יהודים למוסלמים בכל מקום בעולם, גם כמובן ישפיע על היחסים עם ישראל. Alright, מנים. אנחנו בתור הבנים, אנחנו מתעסקים בעניינים של חיזוק הקהילות שלנו,
וכמובן, כשמנרמלים את החיים היהודיים, גם מנרמלים קשרים דיפלומטיים. יפה מאוד. הרב חיקטי, תודה שדיברת איתנו. אלה כותרות טובות ומשמחות, כמובן, הלוואי וזה יקרה, ונשוב ליחסים טובים עם טורקיה, כי אנחנו... לא הלוואי שזה יקרה, זה יקרה, אנחנו נעבוד על זה ביחד לקרב את השלום בין העמים, בסדר גמור. ובאמת נביא לזמן טוב יותר. ובממשלה הבאה תהיה שר החוץ שלנו. תודה רבה.